מבקש מהמציאות, מכוון ל, תשאירי אותי שפוי פה על האדמה, השאלה אם זה מגביל אותי בלהבין את האמת, התנאי הזה או הרצון הזה להישאר כאן על האדמה. כי זה ממלכד אותי. היה פעם אחד שקראו לו, איך קראו לו? צמחון. לא, קראו לו משה. זה בהקשר. אבל הייתם צריכים לדעת את ה... אבל הייתם צריכים לדעת שמדובר על משה, לא? שירבנו. שאמר אלוהים שהוא רוצה לראות אותו, ואז אני אמר לו, אבל אין עניינם בחיים, זה לא טוב, אז בסדר. אין, אם אתה שם גבולות, אז אתה יודע, אז אתה לא מגיע למוחלט. איך אני יכול? אתם הבנתם את השאלה שלו. הוא אמר, האם הרצון להישאר שפוי, הרצון להמשיך לראות את זה? לא להישאר שפוי בלהבדיל וזה, לתפקד על האדם, יש לתפקד כאן. כלומר, אני רוצה לדעת דבר אחד. אתה מוכן לא להיות שפוי, כך לתפקד? אני יודע דבר אחד, שאם אני... בוודאות. בוודאות. לא בוודאות. באמת היחסית, אני מבין שאם אני אגיע לאיזה מקום, שאני אפסיק לתפקד פה בעולם, סימן הגעתי למקום הלא נכון, לא לאמת המוחלטת. הגעתי לאיזה מקום, אבל זה לא יהיה אמת. מצד האמת, גם אם אתה תגיע למקום שאתה תמשיך לתפקד אתה במקום הלא נכון, זה לא משנה, אתה בכל מקרה במקום הלא נכון. או בכל מקרה במקום הכן נכון. יש לי איזה רצון שבעצם אני מכוון, אוקיי, אני רוצה באיזה מקום פנימי לחבר את כל האמת המוחלטת הזאת לכאן, למציאות שאני נמצא בה, אולי לשנות נקודות אחיזה לשנות, תפיסות לשנות, אבל השאלה אם הרצון הזה הוא באיזשהו מקום מגן עליי היום, ונותן לי להמשיך, והוא גם מפריע לי. הוא גם מפריע לי. שני היבטים. כאילו יש לי העדפה לאמת. שהאמת התחבר לי למציאות הזאת. למה אתה מעדיף את זה? לא למציאות השקרית, למציאות הזו לאדמה. כי יש לי ילדים שאני צריך לדאוג להם, אולי אני לא צריך לדאוג להם, שאני צריך לדאוג להם בכלל קיימים, אבל... כן, יש לי ילדים שאני רוצה... היה בן אדם שהיה בתוך חלום. תקשיב רגע, הוא היה בתוך חלום. בן אדם נרדם. נרדם, חלם חלום. בחלום הוא הקים משפחה וילדים וזה וזה וזה, ואז הייתה לזה בעיה בחלום. ואז מישהו אמר לו, תקשיב, אתה רוצה לפתור את הבעיה? אמר לו, כן. אמר לו, אוקיי, אני אגלה לך סוד אותם מחלום. לך תעשה את זה וזה, ותתעורר, תלך ליקום אחר. אמר לו, אבל מה עם הילדים, מה עם אשתי, מה עם זה? אין לזה פתרון. אמר לו, אבל גם הם בחלום, גם הם חלק מהחלום שלך. זה מגביל אותי? זה שאני מכוון, כאילו... לחבר את האמת למה שאני רואה בעיניים. לחבר את האמת למה שאני רואה באמת בעיניים. זה מגביל אותי באיזשהו מקום להגיע לאמת הזאת? כן. אתה אומר, יש לי אמונה מסוימת בחושים, יש לי אמונה מסוימת ברגשות, יש לי אמונה מסוימת, ואני רוצה להגיע לאמת, אבל שזה לא יתנגש עם מה שאני מאמין. לא, אני רוצה אחרי שאני... אני כדי... אני לא רוצה להגיע למקום... תגיד לי, מה אתה חושב? היו ארבע שהלכו לפרדס, היו כאלה, השתגעו, אני לא רוצה להגיע לשיגעון, אז אני באיזשהו מקום אומר, אוקיי... אבל אתה לא מבין שאם אתה מחפש את האמת, אז אתה לא יכול להגיד לאיפה אתה רוצה להגיע. מה האמת? אולי עדיף להשתגע. אתה יודע. תגיד לי, מה אתה חושב על הדתיים? אנשים טובים. באמת? כן. יש לך חברים דתיים? יש לי חברים, כן. אפילו דתיים? מה חברים? אין לי הרבה לא מתראה איתם בפאבים וזה, ויש לי חברים, כן. מה רע בדתיים בעיניך? מה רע בהם? כן. לא רע בהם כלום, מושלמים. כלום? כלום. אז למה אתה לא דתי? יש דברים שאני לא מקבל, את הידענות הגדולה, את זה שהם לא מסוגלים לשמוע שום דבר של מישהו אחר. חלק מהם. הם מפחדים להסכים איתך, זה פשוט לא שומעים אותך, הם סותמים לך את הפה. ומה המהות של הטעות שלהם? מה, אם היית צריך להגדיר מה מהות הכשל שלהם? שקר. תקשיב, הדתיים, הרי הם נחשבים לנבונים יחסית. הם לומדים, יש להם מיליוני ספרים, הם כאילו מעודדים לימוד, מעודדים שאלות, גמרא וזה. אז איך בסופו של דבר הם לא הגיעו לאמת שאתה חושב שהיא האמת? כי הם עדר. הם עדר, הם לא בודקים. אבל לא, אבל זה לא נכון, עובדתית. בישיבה הם לומדים, וגמרא, ופלפולים, וקושיות, ועניינים. אז איך זה שהם הגיעו לאמת אם כל כך לומדים? הם הגיעו לאמת יחסית, או שכן, או שכן. אבל איך יכול להיות שאנשים לומדים 80 שנה ספרים? הם לא רצו באמת. הם לא רצו באמת. אבל זה סיסמאות, אני אשאל אותך בפועל, בן אדם 80 שנה למד ספרים, נהיה הרב הראשי של מדינת ישראל, איך זה שהוא בסוף לא הגיע למה שאתה חושב שזה האמת? ואיך זה שבעיניך יש דברים שאתה חושב שהם שקר והוא חושב שהם אמת, איך זה יכול להיות? מה הטעות שלו? מה מהות הטעות שלו? מה היה קורה אם הוא היה לומד אחרת? מה היה בחשיבה שלו? מה שונה? הוא היה משתחרר מהמחויבים שלו, לדעתך.
ספק בכל מה... אבל הוא מטיל ספק, הוא כל היום לומד גמרא וקושיות ותירוצים. הוא לא מטיל ספק על הדברים המהותיים. הוא לא מטיל ספק בדברים המהותיים. הוא יוצא ב... הם יוצאים באיזה סיפור שהוא דמיוני, יכול להיות היה, יכול להיות לא היה, כאילו אין פה כלום. אבל הוא מטיל ספק, לא, אבל הוא כן מטיל ספק, אתה לא מטיל. אנחנו מדברים על הדתיים הרדודים, כי יש גם כאלה שכן... לא, המעמיקים, אני מדבר על המעמיקים, לא רדודים, המעמיקים הם כן מטילים ספק, אז למה בסוף הם נשארים דתיים? למה? כן, למה? כי הם בוחרים בזה פה, כי הם אומרים גם ככה הם פה, אז הם יהיו קרוב יותר לאמת. גם בהנחה, יכול להיות גם, למשל, יש דתיים ש... תמתין שנייה, שנייה. את מה שאת אמרת זה נכון, אבל את יודעת למה אני שואלת את השאלה הזאת? למה אני שואלת את השאלה הזאת? מה הסיבה? למה אני שואלת את השאלה? כי הוא לא מבין, הוא לא מבין שזה מה שהוא עושה בעצם. נכון. אבל מה אמרה? זה לא רוח, סמיר את הדלת. עכשיו, אני אומר, זה בדיוק אתה אותו דבר, אתה אותו דבר. אתה מטיל ספק ולומד בזה וזה, אבל יש כמה דברים שבהם אני לא רוצה לגעת, אני רוצה שזה יתאים את עצמו לשם. אותו דבר. תראה, הדתי מאמין, הדתי אומר, אני מוכן לשאול הכל, אבל לא מוכן לשאול מי אמר שזה שהזדהה כאלוהים, שהוא באמת אלוהים. הוא ישאל הכל, אבל אתה אומר לו, תגיד לי, ואלוהים הזה שהתגלה, מי אמר שהוא אלוהים האמיתי? אולי יש עוד שניים. זהו, בדרך כלל לא שואל, אמרתי עם דיוק על בדרך כלל. כי גם הזה שאלו, אבל רובם לא שאלו, בדרך כלל לא שואלים. עכשיו, אתה לדוגמה, אתה אומר, אני מוכן לבדוק, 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 אבל יש דברים מסוימים שאני לא רוצה, אני רוצה שזה יישאר ככה, בוא לא נדע. זה לא, לא שאני מוכן לזה, אני מוכן להכל, אבל חוץ במקביל, לא, לא, אני מוכן להכל, אני מוכן ללכת לקפוץ מהר 200 מטר, לקפוץ לתוך האמת. בתנאי. אבל אני מכוון בו זמנית, יש לי רצון מקביל. למה אתה רוצה את זה יותר? יש לי רצון מקביל, שכשאני אגיע לשם, עדיין אני אוכל לחיות פה על האדמה הזאת, באיזשהו אופן. בספר להיות אלוהים, בספר להיות אלוהים קוראים לזה חיפוש האמת עם אינטרסים. זה מה ששאלתי את זה, כי יש פחד. אני אתן לך דוגמה, נגיד רב. יש פחד לא לאבד... כן, איך שאומרים את הפחד? יש פחד לא לאבד את הקיום, להיות מעין... תקשיב רגע, תקשיב שנייה. סביבה שהיא הפוכה ממך? נגיד רב שלמד יהדות. למד, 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 ואז יש גיל, ואז הוא מתחיל לשאול שאלות. אז אומרים לו, אל תשאל שאלות, תורת הנסתר לומדים רק בגיל 40. ואז הוא מגיע לגיל 40, ואז הוא מתחיל לשאול שאלות, אבל האם אתה חושב שבן אדם בגיל 40, שכבר יש לו משפחה וילדים, והוא מלמד אותם, יש לו אמונה, ויש לו חיים שלמים מאחוריו. אתה באמת חושב שהוא ישאל שאלה בכנות, במובן שהוא יכול להיות שהוא יגלה שכל מה שקורה סביבו זה בלוף אחד גדול? אתה באמת חושב שהוא ישאל כזה שאלה? הסיכוי לכך הוא קלוש, בדרך כלל. אותו דבר אתה. אני נסח את הסוכר. אתה כבר הקמת עסק, כבר הקמת משפחה, כבר יש לך ילדים, כבר זה זה, מה, להקטיל ספק בכל התחושות שלך, בכל הרגשות? אני נסח את השאלה בצורה שונה. שאתה רואה עכשיו שני אנשים, שניהם הולכים ללמוד את האמת, אוקיי? אחד מהם מגיע לאמת, אחד מהם נעצר בדרך, מגיע לשיגעון. מה אתה יכול להציע לבן אדם שהוא... אתה מבין? כלומר, איך אתה יכול לדעת בתוך כדי הדרך לראות אם זה יגיע לשיגעון וזה יגיע לאמת? זו השאלה. לא, כל זמן שלא הגעת, לא הגעת. הרצון שלי להגיע... אני מגדיר את האמת ברגע שתתחבר לי פה, כי זה אמת. כי העולם הזה אמת. אז כל עוד היא מתחברת לי, היא לא מתחברת לי. אתה מניח הנחה ואתה רוצה לחבר לזה עוד משהו? אני... מה זה השיגעון? אבל מה מתכנים שיגעון? אתה איתנו? אתה איתנו? אוקיי. כן, מה אתה אומר? תקשיב, אתה בעצם רוצה לשאול שאלה אחרת. הרצון צריך להיות רק לשם? שום רצון נוסף? תלוי אם אתה רוצה להגיע רק לשם, או גם למקומות נוספים. אתה רוצה להגיע רק לשם, אתה רוצה להגיע רק לשם, אבל יישאר גם חצי פה. מה אתה רוצה? אני רוצה להגיע לשם, אבל אני לא רוצה להיכנס לספר עם כל הארבעה. אני לא יודע, אני שאלתי אם אתה רוצה להגיע רק לשם. תהיה חמישי. אתה רוצה להגיע רק לשם? רק לשם. ואתה מוכן להישאר פה קצת, חצי? לא רוצה להישאר בכלל, רק לשם רוצה להגיע. אז אתה שאלתי. אז תלך רק לשם. אתה כבר שם. אז תלך רק לשם. מה שיקרה יקרה. תראה, שלא תחשוב שאני לא מבין אותך. מה שיקרה יקרה, אתה אומר. אני אומר, מה אתה חושב? אני חושב שאני אלך לשם, ואז אני אראה שאין שם ואין פה. מה אתה בעצם אומר? כן, אם אתה תראה את זה, אתה עדיין עוד לא הגעת לשם.
אתה הבנת מה אמרתי עכשיו? כן. אם אתה תגיד, אני אלך לשם, ואז אני אראה ש... אם אתה עדיין רואה ש... אני אלך לשם, אני עדיין לא במקום הזה של הדבר. לא, עצם יש שאתה אפילו אומר, אין הבדל, אתה גם לא שם. גם אתה אומר, ואז הבנתי שאין הבדל, או ואז ראיתי שאין הבדל, אתה גם לא שם. כי אתה יודע משהו, שאתה נמצא... יש הבדל, זהו, כי אני רוצה מנוחת... אם אתה אומר, ואז אין הבדל... הכל אמת, גם ההבדל, גם הלא הבדל, הכל אמת, הכל קיים. גם זה, אתה מבין, עד יפה, אתה מבין את מה שאתה אומר? יפה, אז אתה לא הגעת. בסדר. לא, זה לא רצינות. לא הגעתי, בסדר גמור, אני לא... לא, בסדר, אני מסביר שכל מה שהשכל שלך נותן לך איזה הגדרה, כל מה שיש לך משהו ברור, אז אתה עוד לא הבנת, אתה מוחלט. מה אתה רצית להגיד? כבר מוזכר הסיפור של הארבעה, אז לפי רבי נחמן... זה כמטאפורה, כן? זה לא באמת שזה היה, ולא באמת שהנמשל נכון, ולא כאילו. אוקיי, זה לפי הסיפור, אבל לפי רבי נחמן, מה כל אחד קרה לו? מה קרה לו במציאות? זה לא באמת משנה. הכוונה היא שיש אחד שכאילו לא חיפש, יש אחד שחיפש לסיים את החיפוש, ויש כאלה שנתקעו בדרך. ומה ההבדל ביניהם? יש כאלה שנתקעו? אין באמת הבדל. סתם, אין באמת הבדל מהותי. מה בן אדם עושה לו נכון בדרך, או מה הוא כן צריך לעשות נכון כדי להגיע, להגדיל את הסיכויים שלו? אבל מה האמת? שכולם בדרך בכל מקרה. גם הוא, גם הוא שנראה שהוא לא התחיל את הדרך, או גם הוא שנראה שהתחיל ועזב, וזה לא נכון, הוא גם בדרך, כולם בדרך בכל מקרה. אבל אולי יש כאלה ש... אתה לא באמת יכול לעזוב, אתה בדרך, רק ייקח לך, אתה בכל מקרה בדרך. יש כאלה שלא הגיעו. כולם, מי שיחיה מספיק זמן, יגיע בסוף. מה זה מספיק? מה זה מספיק? 70 שנה זה מספיק. כמובן שלא תחזור לטעויות שלך. כאילו שתלמד בניסיון. תראה, נגיד עכשיו החיים יחסית קצרים. נגיד 70 שנה, 100 שנה. למרות שתיאורטית גם היה 10,000 שנה, אז פשוט הוא מתכננים את הכל אחרת, ואז גיל 100 שנה היה 10,000, אז כאילו לא שינינו יותר מדי. אבל בבית מסוים, היית אחרי 10,000 שנה, היית צובר המון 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 ידע, ואז כבר היה לך פרספקטיבה יותר גדולה על התהליכים, ואז אולי היית כאילו מבין יותר. אם נגיד לדוגמה, נגיד היית חי אין סוף זמן, אז היה לך את כל הזמן לחשוב, ואז היית מבין את זה. אבל כולם זמן מוקצב, ויש אנשים שלומדים שנים ולא מגיעים למקום אותה. אז מה את מציעה לעשות? לא מציע, אני רק אומרת. אוקיי, בסדר, תודה על העדכון. אני רוצה לשאול. מה את רוצה לשאול? להגיע לאמת, זה חייב להיות ממקום של סבל. שאלת את זה הרבה פעמים. לא שידוע לי. ואם אני אשמיע לך הקלטה, שאת שאלת ואני נתתי לך תשובה לזה. יכול להיות, אולי מזמן. אבל זה נראה לי הכי נכון, הכי הגיוני לי כרגע, שלהגיע לאמת זה רק כשממש אני, רע לי, רק כשאני ממש ממש סובלת. לאיזה אמת? לאמת המוחלטת. אז זה לא קשור לסובלת או לא? תשמע, אם טוב לי בעולם הזה, ואני אומרת... רגע, שרת מה אמרתי? רגע, תכף... קודם אמרתי לך תשובה, עכשיו תגיד לי שזה לא נראה לך, או משהו פה. עוד פעם, תחזור על התשובה שם. שאם את רוצה להגיע לאמת המוחלטת, זה לא משנה אם את סובלת, את לא סובלת, זה לא משנה. אז מה מניע אותי? מה הדרייב שלי כן להגיע לאמת? מה מניע אותי? לא סדר. אם טוב לי במציאות הזאת... את רוצה שיהיה לך הרבה יותר טוב. אם טוב... אז למה ללכת לשם?